כן, גבריאל. ויציע עוד מה ששמיים עכשיו, נכון? כן, תזדרז ותצא משם. יאללה, ביי. מה? העירות? אני ראיתי שלוש עירותים. הנה עוד אחד. איזה עירותים, אה? ראיתי בלילה, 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 איזה יופי, אתה רואה את הדור אש. בוא, היום הלך לזה, אה... הכל ספוכיות, הכל התפודות. הכל נשרף, הכל מתפוצץ. מה נגיד לך כבר נמאס? אנחנו מלאים, אני מלא עד כאן, אני עוד שתי דקות יוריד לך דמעות. אנשים חזרו לעשן שהפסיקו שנים, אנשים חזרו לשתות, לא שתו, 20 שנה. דברים שלא היה 20 שנה קרה להם. כל הכלים נשברו. אנחנו במושב, כולנו משפחה אחת שלמה. משפחה אחת, עוד בחוץ לארץ, מפרס, באנו מאותו מקום. ההורים שלנו באו. כולם התערבבנו, זה עם הבן של ההוא, התחתן עם הבת של ההיא. עזר, מה שלומך? בואי נעלה עם הבחור הזה. נולדנו נכד. כן. עוד לא דיברתי על הטיל שנפל לי בחצר. גם אווירה שנפל לו בבית. בבית? אתה רואה? בבצת. אוי. שכן שהבית שלו, שכן שלו בכלל? נמחק. ולא אמרו בחדשות? לא אומרים כבר, לא אומרים. ארבע פעמים ניצלתי מנוטט. הגעתי למקום, הוצאתי עגלת ביצים. פיצצו את המחשב. עכשיו זה שם לבד, ואני צועק, וטלפונים, ולילדים שלי, וזה, ואני בוכה כמו תינוק, שעה וחצי. הצבא לא מוציא אותך, אף אחד לא בא לחלץ אותך. אם את תתמודד, תשאר שם, עד החושך, בחושך אנחנו נבוא נוציא אותך. אנחנו מ-63 שם, גלי. לא מהיום, מאתמול. השקענו את כל החיים שם. והיום... אין מישהו שיבוא יגיד לך. יכול להיות שהממשלה הזאת, כל הזמן אנחנו רק תומכים בהם. אז הם אומרים, אתם בכיס שלנו, אין בעיה. טוב. אתה תמכת בהם, אתה הצבעת להם? בטח, הצבעתי. באנו בהם. אין, אף אחד לא רואה אותנו, אף אחד לא יודע מאיתנו, אף אחד אפילו לא יודע, יש שרים שלא יודעים איפה מושב דובר. חשבנו חנוכה, הנה חנוכה עבר, פורים, הנה פסח בדרך, ונראה לי כל החגים אנחנו נעשה פה. זה קשה. קשה מאוד מאוד לחזור לישראל. הרבה אנשים יעזבו. הרבה צעירים יעזבו עם הלב לשם. גם לנכדים, גם לילדים, הם לא יבואו אלינו יותר. אנחנו במקום בטוח. הם לא יכולים לזרוק את האנשים פה, ואנחנו לא כלבים. תחזיר אותי לאיפה שהייתי גר בפרס, לא רוצה, לא רוצה. למה שהילדים שלי יעשו מילואים? והוא חרדי בבני ברק, לא עושה צבא, לא כלום, חי על חשבוננו. אני משלם ביטוח לאומי כל חודש. למה? ואתה עכשיו נותן את התקציב במקום שתיתן לנו פה. אתה נותן להם שם, לבני ברק, למה? מה? בשביל איזה הסכם קואליציוני שלא ייפול לממשלה? סתם הם עובדים עלינו.